היום נפתח עידן חדש ביחסיה של מדינת ישראל עם העולם הערבי. לפני שעה קלה קיימתי שיחת ועידה היסטורית עם נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ועם נסיך הכתר של איחוד האמירויות הערביות של אבו דאבי, שייח מוחמד בן זייד. בשיחה הזאת החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. איחוד האמירויות היא אחת המדינות החזקות והמתקדמות בעולם. ההסכם הזה כולל יחסים דיפלומטיים מלאים, הקמת שגרירויות, חילופי שגרירים, השקעות נרחבות שיועילו מאוד לכלכלת ישראל, בייחוד בעת הזאת, הקורונה, אבל בכלל, קשרי מסחר, תיירות, תעופה, כולל טיסות ישירות בין תל אביב לאבו דאבי. מדינת איחוד האמירויות תשקיע בישראל השקעה מאוד משמעותית בפיתוח החיסון לנגיף הקורונה. כמו כן, אנחנו נשתף פעולה באנרגיה, במים, בהגנת הסביבה, בתחומים רבים נוספים. זה דבר מאוד חשוב לכלכלה שלנו, לכלכלת האזור, לעתיד שלנו. אני חייב לומר לכם שהשיחה החמה והידידותית עם הנשיא טראמפ ועם שייח מוחמד בן זייד הייתה מרגשת מעין כמוה. זהו רגע היסטורי של פריצת דרך לשלום במזרח התיכון. ואני מבקש לומר לכם, יהיו מדינות ערביות ומוסלמיות נוספות שיצטרפו למעגל השלום איתנו. כולנו, אזרחי המדינות המתונות במזרח התיכון, עומדים בחזית אחת, בחזית אחת למען הקדמה, בחזית אחת נגד הכוחות הקיצוניים שמאיימים עלינו ועל שלום העולם כולו. كان هناك بيان باسم سمو وزير الخارجية الشيخ عبد الله بن زايد وأخذنا خطوة حقيقة يعني غير مسبوقة من خلال مقال من السفير يوسف العتيبة في الصحافة الإسرائيلية ضد قرار الضم. اليوم بلا شك هو يوم تاريخي وقرار جدا شجاع من قيادة دولة الإمارات، وبطبيعة الحال الشيخ محمد خذ القرار بأن ما في هناك لحظة مناسبة في منطقتنا. منطقتنا هي منطقة أزمات في 30-40 سنة الماضية. اتفق الرئيس الأمريكي دونالد ترامب ورئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو وصاحب السمو الشيخ محمد بن زايد الهيان ولي عهد أبو ظبي نائب القائد الأعلى للقوات المسلحة في اتصال هاتفي جرى اليوم على مباشرة العلاقات الثنائية الكاملة بين إسرائيل والإمارات العربية المتحدة. עוד לפני ההסכם הערב, בשנים האחרונות היחסים בין הצדדים החלו להיות גלויים יותר ויותר. אני כאן במסגד של השייח זייד בן סולטן, אבי האומה, בפעם הראשונה ששרה של מדינת ישראל נמצאת כאן בביקור יחד עם מוחמד שאחראי על תחומי הספורט. מאחורי הקלעים שיתוף פעולה ביטחוני עם ישראל בצל האינטרסים המשותפים נגד איראן וגם מיוס מהסוגיה הפלסטינית שמנע מהיחסים לצוף מעל פני השטח. واليوم نحن نرى ان مبادرتنا الاساسيه هي ليست في حل الصراع الفلسطيني الإسرائيلي، هذا الأمر متروك للفلسطينيين والإسرائيليين، لكن من خلال المساهمة في تفكيك قنبلة موقوتة كانت تهدد حل الدولتين. בבקשה, זה בואי נשמע את השיחה שעשינו עם אזרח מהאמירויות לפני שעה קלה, מדבר איתנו על הבשורה, מיישר קו עם ההנהגה ואומר, נשמח גם לבוא אליכם. בואי נראה. في هذا اليوم أتمنى أن الشعب الإسرائيلي والشعب الإماراتي وأيضا حتى الشعب الفلسطيني أن نوصل إلى حل سلام يرضي جميع الأطراف ويحصل حقوق جميع الأطراف إن شاء الله. أهلا بكم إن شاء الله في الإمارات وإن شاء الله أنا قادم إلى إسرائيل. ולא רק איתו דיברנו, דיברנו עם עוד מישהו. באמירויות יש קהילה יהודית, כמו שאתה יודעת, שנחשפה יותר ויותר. דיברנו שם עם סולי וולף, חבר הקהילה, נמצא בדובאי. בואי תראי מה הוא אמר לנו על ההתרגשות שלו ביום הזה. It's a great day for the two nations, even more when Sadat came to Israel, to the Knesset, and made peace as well with Israel. This thing today is also one of the things which is going into history.
אז אני רוצה להשמיע לך את הפובליציסט הבחרייני, עבדאללה ג'ונייד, גם התראיין אלינו לו פעם אחת, פה נשמע אותו הערב, אומר שבהחלט יהיו עוד מדינות. הנה. ויוברר בל נשוד על היד לאמרת פי אין תסתמר פי עמליית תטוויר הזה אליה ונתמנה. אני אלחק בי הזה רק בעض الدول الخليجيه لكي نعيد صياغه سياسه واستقرار في المنطقه يكون لنا نحن دور مباشر في صناعته وما شمعنيان هو لفي דברים שגם פורסמו היום, שמוחמד דחלן היה שם בסביבה, באמירויות, בזמן שהאירוע הזה התפתח אתמול. אני מזכיר שדחלן הוא יריבו הגדול של אבו מאזן. יכול להיות שזה גם מעיד על מאבק, על מאבק שעומד בפתח לגבי עתיד ההנהגה, מתוך הנחה שאבו מאזן לא ישרוד יותר מ-10-15 השנים הבאות. איך הסכם כזה עוזר לנו בחזית האיראנית? אני לא חושב שהוא עוזר לנו, ואני לא חושב שהוא פוגע בנו, אני לא חושב שהוא משמעותי בהיבט הזה. איראן כיום מתקדמת מאוד ביחסיה עם סין. איראן היום ממשיכה לדבוק ביחסיה עם רוסיה. אני חושב שאיראן חרף המכות שהיא ספגה, הנזקים שהיא ספגה כתוצאה מהפעולויות שבוצעו בשבועות האחרונים, היא עדיין מדינה בת 100 מיליון איש. היא ומצרים זה שתי מדינות בעלות 100 מיליון איש באזור. ולכן איראן לא נמצאת על סף של התמוטטות, לא על סף של שקיעה, וגם לא על סף עזיבה של סוריה כתוצאה מההתפתחויות האלה. כן. הפלסטינים נזדחו, העניין הפלסטיני נזדח. אז נכון שגם מצרים וגם ירדן לא עשו הרבה כדי להביא לקידומו של העם הפלסטיני ועניינו מול ישראל, כשהם חתמו על הסכמי השלום. אבל האם בכך נחתם ארון הקבורה של העניין הפלסטיני אצל הליגה הערבית, או לפחות המדינות הסוניות המתונות? תראה, מה שקרה כאן בגדול אתמול זה שנשברה בעצם הפרדיגמה. איחוד האמירויות פרצו את הסכר שליווה אותנו קרוב ל-20 שנה, שבבסיסו היוזמה הערבית לשלום, שאומרת קודם כל הסכם ישראלי-פלסטיני, רק אחר כך נרמול יחסים עם מדינות ערב, ואתמול אבו מאזן בעצם מוצא את עצמו מול שוקת שבורה בעניין הזה, ולבד כפי שדיברנו גם קודם. הליגה הערבית בינתיים שותקת, באופן מפתיע למדי הייתי אומר. אני יכול לומר לך שסייב עריקת מבחירי הרשות קרא למזכיר הליגה או לפרסם הודעה חריפה עכשיו או ללכת הביתה להתפטר. יכול להיות שהם עוד חושבים שם על הניסוח. גם העמדה הערבית בסופו של דבר מפוצלת, אין עמדה אחידה. שמענו את בחרן ואת אומן ואת מצרים מברכות וירדן שמנסה להלך בין הטיפות. סעודיה, למה לא שמענו את סעודיה? הסעודיה כרגע שותקת. MBS, בעלי בריתו של דונלד טראמפ, כן? סעודיה היא אדריכלית יוזמת השלום הערבית. מי שהביא את יוזמת השלום הערבית ב-2002 לפסגת ביירות, אלה הסעודים. מבחינתם לעשות צעד עכשיו, כמו איחוד האמירויות, אני מניח שזה אומר להיפרה מהיוזמה הערבית שהם בעצם חתומים עליה, ולכן הם לוקחים את הזמן שלהם. אני יכול לומר לך שמה שאנחנו רואים ביממה האחרונה זה שכל מחנה בעולם הערבי בעצם שולח עכשיו את הגייסות שלו לתקשורת כדי לנגח את המחנה שכנגד, ואני מדבר בראש ובראשונה עכשיו על קטר וטורקיה, כמובן גם הרשות וחמאס ואיראן מנגחות את איחוד האמירויות, ואיחוד האמירויות שולחת את האנשים שלה לתקשורת להסביר למה מה שהיא עשתה זה לא כצעקתה, ולמה צריך, למה צריך בעצם לברך אותה על כך. הסעודים אגב, לפחות לפי מה שאומרים ברמאללה, רמאללה אומרים לי שהם בקשר עם הסעודים, הם בקשר ובמגעים עם עוד מדינות במפרץ הפרסי ביממה האחרונה, כדי לעצור את הסחף, או בניסיון לעצור את הסחף, שלא יהיו עוד מדינות שילכו בעקבותיה של איחוד האמירויות. וכבר שמענו על בחרן, אומן, מרוקו. ומה שרמאללה שומעת מסעודיה, לפחות על פי מה שהם מספרים לי, זה שהסעודים לא מתכוונים לעשות את הצעד כפי שעשתה איחוד האמירויות. האם זה מרגיע אותם? לא בטוח. גורם ישראלי בכיר יעמוד בראש משלחת ישראלית שתצא בתחילת השבוע הבא לאבו דאבי. המשלחת צפויה להיפגש עם צמרת השלטון של איחוד האמירויות. ניר דבורי, כתבנו שפרסם את הדברים לראשונה, מוסר שבמסגרת הפגישה יחתם ככל הנראה
הסכם הנורמליזציה, וכן יתואם מפגש בין מנהיגי המדינות בעוד שבועות מספר. ראש המוסד יוסי כהן הדגיש לפני כשנה את ההזדמנויות של ישראל באזור המפרץ, ואמר המוסד מאתר כיום הזדמנות נדירה, אולי ראשונה בהיסטוריה של המזרח התיכון, להגיע להבנה אזורית שתוביל להסכם שלום כולל. חוזרים להסכם השלום עם איחוד האמירויות, לתגובות הסוערות שהוא מעורר בעולם הערבי. הפלסטינים היום מבזים את תמונת האמיר בתפילות השישי בהר הבית. טורקיה מאיימת בניתוק יחסים עם דובאי. בעולם הערבי המתון מברכים. חזי סימן טוב, כתבנו לעיני ערבים, מדווח. בעולם הערבי כצפוי תגובות מפולגות להסכם בין ישראל לאיחוד האמירויות. לא يمكن للمنطقه ان تتحرك للامام الا من خلال مبادرات قياديه من خلال شجاعه. فاحنا بنرفض هذه المؤامره كلياتها. המוכזבים התמידיים הפלסטינים מתנגדים למהלך, למרות שהוא מסיר מעל צווארם את חרב הסיפוח. מה חדש מן קבל דולת אמירות, חקיקתן טענה כברה פי ظهر الشعب الفلسطيني. وترفض القيادة الفلسطينية ما قامت به دولة الإمارات العربية المتحدة باعتباره خيانة للقدس والأقصى والقضية الفلسطينية. הנה כך נהגו היום מתפללים פלסטינים על הר הבית בתמונתו של מוחמד בן זייד, יורש העצר של האמירויות, וטענו שמכר אותם לישראלים. גם בחמאס ובג'יהאד האסלאמי כמובן מגנים. לנקול לחוקם אל-אמארת כל קראתיכם לא תסאווי עندנה דרת תראב מן ארד פלסטין. טורקיה תקפה היום בחריפות את ישראל ואימה בניתוק היחסים עם איחוד האמירויות. דדים כי אבו דאבי יונתימי לה özellikle diplomatik ilişkileri askıya almak veyahut da bizim de büyük elçiyi. ואיראן, האויבת הגדולה ביותר של האמירויות, כינתה את המהלך בגידה בפלסטינים. This is the first Arab country to normalize relations with Israel in a long time. חופשת החגים למפרץ הפרסי אמורה להיות תשובה בקרוב, כאשר הפרטים האלה יידונו ויחתמו בהסכם חגיגי בבית הלבן.